הלו, דוד? שלום, מדברת שרה אפרת. אתה זוכר אותי? כן, דוד, תקשיב, יש לי הצפה. אתה יכול לבוא? זה שעה וחצי לפני שבת, אתה עוד יכול להספיק. אני לא יודעת מה הם יוצאים מכיוון של המזווה. אני לא יכולה להכנס למזווה. ככה, יש לי את הסיבות שלי. דוד, לא חשוב, אתה יכול לבוא? לא, אני לא נכנס למזווה, אני לא רוצה לבדוק את זה. לא רוצה, תבוא, תבדוק את זה, תראה מאיפה זה בא. מה? זה ממשיך, ופשוט ביום ראשון צריכים לבוא אל האנשים לראות את הדירה פה להשכרה, אתה מבין? והם יבואו, הכל יהיה פה מוצף, זה חייב לפני שבת, אתה עוד תספיק, נכון? מה? בעלי? לא, בעלי לא יכול לעזור לי. כי אין לי בעל, אוקיי? אין לי בעל, אוקיי? שלחתי אותו הלאה. טוב, אתה יכול לבוא? מה? גם אתה לא מסתדר עם אשתך. דוד, זה מאוד מצער אותי, אבל כרגע אני לא... מה? כן, אין לכם על מה לדבר. בעיה מוכרת, שנים, כן, מכירים, זה בעיה, כן. אני מבינה, אבל פשוט כרגע זה לא מעניין אותי. זאת אומרת, זה כן מעניין אותי, פשוט לא כרגע, כי הצפה ממש אני מפחדת שאני לא אספיק, עוד שבת, אתה יודע. מה? כן, כן, איתי אהבת לדבר? כן, אתה זוכר אותי? שבאת... אתה זוכר אותי? איך אתה זוכר אותי? מה אתה זוכר ממני? אני צעירה? טוב, לא ככה. מה? היפה? טוב, מלא זמן לא שמעתי את הדבר, מילים כאלה, אבל זה נחמד לשמוע, בסדר, מה? פצצה, לא צריך להגזים, אני... טוב, אז מה, אתה בא? כי כאילו יש עוד איזה שעה לפני שבת, אני אחכה לך פה. אדון דוד, אז אתה תגיע, כן? לדירה שדיברנו? כן. מה? לא, דוד, אדון דוד, תקשיב לי רק שנייה. אני מכירה את כל הסיפורים האלה של האינסטלטורים, אני מכירה את המונולוג הקבוע הזה, שאתם מגיעים לבית של אישה בלי בעל. שמעתי את הסיפורים האלה, כן, אין לך מה לדבר עם האישה, אתה לא יודע מה אתה עושה איתה כבר שנים, נכון? היא בטח גם לא מבשלת לך, נכון? הנה, אתה רואה? ידעתי, זה אותו סיפור, אני כבר מכירה את עכשיו אתה תהיה כל מה שאני רוצה שאתה תהיה. אם אני דתייה, אתה מתחזק, ואם אני פסיכולוגית, אתה הולך לטיפול, ואם אני וטרינרית, אתה כלב. אני מכירה את הדבר הזה. דוד, תעשה לי טובה, באמת. לא, ואל תעשה לי את הקטע הזה שאתה תבוא לפה, ואתה כואב לך הראש, ואתה רוצה קפה, כי אין לי פה קפה. הדירה פה ריקה, דוד, ריקה. אין לי קפה, אין לי תה, אין לי שום דבר. ואתה רוצה שאני אגיד לך עוד משהו? גם אם היה לי, לא הייתי נותנת לך. ככה על הפרינציפ, כי אני לא רוצה להיות טובה לאף אינסטלטור, ואני לא רוצה להיות טובה לאף גבר. אני לא להיות טובה בחיים לאף גבר יותר, לאף גבר. אתה שומע אותי? תבוא לפה, אתה תתייבש. כי גם מה אם אני לא אתן לך? ככה, אשתך רעה, אני יותר רעה ממנה. בסדר? אתה תבוא לפה, אתה תעשה את העבודה שאתה צריך לעשות, ואני גם לא יודעת אם אני אשלם לך בסוף. ככה. אתה בא? זהו, תעשה את העבודה וגמרנו. אתה בא? מה? אתה מבין למה התגרשתי? יופי. אז אני מבינה למה אשתך לא מבשלת לך. חוצפן! ניתק. אינסטלטור וגם סוטה. נשים יקרות, כאן הרבנית מירה אייזן. רציתי לדבר איתכם היום על בעיה קשה של שלום בית. בכל בית יש בעיות בשלום בית. ולכן, אם תקשיבו אליי היום, אני מבטיחה לכם שבמילה אחת, אם תעשו מה שאני אומרת, ייפתרו לכם כל הבעיות של השלום בית בבית. זאת החלטה שלכם. לכן תפתחו את העיניים ואני הולכת לסכם לכם את כל השיעורים, את כל הספרים, את כל מה שתשמעו כל החיים שלכם על שלום בית, במילה אחת. תסתמי. ביום החתונה, את לוקחת מפתח לים, עד שאת מתה. ואז מי שעושה את מה שאני אומרת לה, מובטח לה שיהיה לה שלום בית בבית. תראיין אנשים יקרות, הנה, רק היום בבוקר, מגיעה אל האישה בבוקר, בדמעות שליש נשים יקרות. ולמה דמעות שליש? ידעתי מיד בעיות בשלום בית. אני כבר מזהה את הדמעות של השלום בית. היא עשתה דבר שלא יעשה נשים יקרות. היא קמה בבוקר והיא אמרה לבעלה,
בוקר טוב. למה? מה אני אמרתי? לים. איזה בוקר טוב? מה בוקר טוב? מתי התעוררת? ב8? עם הכיסוי ראש עקום? עם הכתמים של הילד על החלוק שלך? זה בוקר טוב? אם היה לו בוקר טוב, כבר אין לו בוקר טוב, כי הוא ראה אותך. חוץ מזה, אם הוא הבוקר שלו לא טוב, מי החליט שהבוקר שלו טוב? מי את? הקדוש ברוך הוא, את מחליטה שהבוקר שלו טוב? לא, אין צורך להגיד את זה, אין צורך, זה רק גורם לבעיות כפי שאתם רואים. ואחר כך היא השכילה לעשות במרכאות, והיא אומרת לו, אולי אתה רוצה כוס קפה. למה? למה לשאול? מילה מיותרת. תביא! אחר כך נותנת לו לאכול בצהריים ועומדת לו מעל הראש. זה טעים, זה טעים, זה טעים. מה? את רואה שהוא אוכל. אז מה זה אומר? 3 פעמים ביום הוא צריך להגיד לך טעים, אין לו מה לעשות בחיים. ועוד יושבת מולו ומנסה לפתח איתו שיחה. מראה שאת מאורה בעולם. מה אתה אומר על המצב? מה אכפת לו? מה את חושבת על המצב? הוא מעניין אותו שתחשבי על העוף. כל כך הרבה חלקים יש לעוף. מה תעשי עם החזה? מה תעשי בקרבולת? מה תעשי אפילו עם הציפורניים של התרנגולת? את יודעת שאפשר לטחון את זה וזה עושה טוב לעצמות של הילדים? על זה תחשבי. מה את? מראה לו שאת חכמה? אתם יודעות איזו אישה חכמה? שהיא לא מראה לבעלה כמה היא חכמה. זאת אישה חכמה. והוא בא הביתה בערב. את לא הולכת לפתוח לו את הדלת כשאת כולך עם כל מה שעבר עלייך כל היום. את לובשת את הסמלה של האירוסים. למה? שהוא יזכור למה הוא התחתן איתך, הוא כבר שכח. לובשת את הסמלה של האירוסים. את מתאפרת, קצת רוז', קצת עודן. ואת איכשהו נכנס, גם תקפידי לא להתחיל לספר לו כל מה שעבר עלייך היום עם סרולית שיש לו חום, עם רחל שלא עשתה מה שאת אומרת, וזה יעקב היה לו זה וזה. כאילו שפכת עליו כיתות של מים רותחים. בבת אחת. את נאמנת כמו שאמרנו עם השמלה של האירוסים, את מאופרת, את מחייכת, ולא לשכוח לים.